על עצמכם, תקעו בחמאס, תשמידו אותם, תלחמו בתעוזה ותישארו כמה שצריך בפנים ועד הניצחון. קודקות מאבא וגדעון. המשך. עוזרים לחדש חם-חם. אתם חוד החנית של הלוחמים. תשמרו על עצמכם, תקעו בחמאס, תשמידו אותם, תלחמו בתעוזה, ותישארו כמה שצריך בפנים ועד הניצחון. מתגעגעים מאוד ואוהבים. תומכים אתכם מפיקוד הצפון עם המשפחה. תשמרו על עצמכם ונתראה. אחר לך הצלחה רבה, מתגעגע אליך, אוהב אותך, מחכה שתחזור, עד הניצחון אחי, תכף על הנופלים. בעזרת השם, גדעון, גם אתה מברוק על הדרגה. תודה, קודקוד. دخل جوا ارجع تمام الان كما ترون طفلة معلقة على سطح المنزل لا تستطيع النزول